ברור, חברת הכנסת זהבה גלאון, ראש הממשלה לא רק תקף את אנשים מימין, הוא אמר גם משמאל, והוא מתכוון בין היתר גם לשרה לבני, אבל גם אלייך שתקפת אותו די בחריפות ביומיים האחרון. אני רוצה להעיר שתי הערות בעניין הזה. האחת, ראינו מופע נלעג של מנהיגות. אם לראש הממשלה יש משהו להגיד, בצדק או שלא בצדק, לשרי הקבינט, הוא צריך להגיד להם את זה בתוך חדר הקבינט, לדפוק על השולחן ולהפגין מנהיגות, גם אם אני חושבת שהוא טועה או גם אם אני חושבת שהוא לא טועה. מה שהוא עשה היום זה היה פשוט מופע נלעג, וכנראה שהם מגיעים אחד לשני. חברי הקואליציה שלו מגיעים לראש הממשלה וראש הממשלה מגיע להם, אבל השאלה למה הוא מגיע לנו? איך הוא מייצר שקט ארוך טווח לתושבי הדרום? מה שהוא עשה היום, הוא ממש לא הציב יעד אסטרטגי לזה. Mm-hmm. הוא עשה פוליטיקה פנימית, נחותה, זולה. אבל הוא אמר שנפתח אופק מדיני חדש, ואפילו כן. הדגיש את זה. את לא מאמינה בזה? את יודע, אני מודה שאני פשוט, עמית, לא האמנתי למשמע אוזניי. עכשיו? אופק מדיני חדש? איפה היה בחמש השנים האחרונות? היו לו חמש שנים קארט בלנש ליישם מדיניות שהוא דיבר בשמה שתי מדינות לשני עמים, הוא לא התכוון, הוא מעולם לא רצה להגיע לשם, כל מה שראינו במשך כל השנים האלה היה מסע. ועכשיו הוא מתכוון? לא, אני רוצה להגיד שני דברים. קודם כל, מה ראינו? מה שראינו זה היה מסע של דחיינות והתקרבנות, חוסר נכונות לקבל את יוזמת השלום של הליגה הערבית, חוסר נכונות להכיר בממשלת האחדות הפלסטינית, ועכשיו אני רוצה להשיב לשאלה שלך, ומה קורה עכשיו? עכשיו, כשיהיה הסכם, ובסוף יהיה הסכם, הרי זה לא יוכל להימשך ככה. החוסן הזה שמדברים בשמו לא יימשך ככה. אז יהיה הסכם, והוא יהיה מול ממשלת האחדות הפלסטינית. ואם חוזרים לאותה נקודת מוצא, שאפשר היה לעשות אותה כשקמה ממשלת האחדות, בלי לשלם מחיר כל כך כבד בחיי אדם, בלי הרס, בלי הרג, אז עכשיו אנחנו הולכים למצב שהוא מכיר בממשלת האחדות, עכשיו הוא מציג באופק מדיני, מה הוא השתנה, מה מישהו מאמין לו שהוא רוצה, הוא מושך זמן, זה ספין, זה תעתוע, זו השחת דעת, זה ראש ממשלה שלא מתכוון, הדבר היחיד שהוא מתכוון עליו זה לשרוד. הוא עושה מבצע מתגלגל בעזה, והוא מתגלגל עם הממשלה שלו, וכמו שאני אומרת שוב, הם כנראה מגיעים אחד לשני.